סגן הלוב בדימוס אלי דקל, שלום. שלום, דוקטור אורי מילשטיין. אנחנו דיברנו כבר על המודיעין במלחמת ששת הימים, ואנחנו עוברים עכשיו לתקופה שאחרי ששת הימים, כולל מלחמת ההתשה. בבקשה. אוקיי, למעשה, אחרי מלחמת ששת הימים, התנהלו שתי מלחמות התשה. האחת, נגד צבאות ערב, שמול העיקרית ביניהם, אה, מצרים, זה הסתיים, אני לא זוכר, באוגוסט, משהו כזה, 1970, ומלחמה שנייה, שהתקיימה בכל התקופה, מששת הימים ועד יום הכיפורים, זה מול המחבלים, ובזה נעסוק אולי בהמשך. אני כרגע מדבר על מלחמת ההתשה נגד אה, צבאות ערב, שנפתח... תגיד, לפני שאנחנו ממשיכים, יש אצלך איזה מזגן או משהו? משהו שאני שומע איזה רעש. לא, אני מסתכל סביבי, אני השתקתי כל מה, ש... כל מה שזז כאן. טוב, אני נמשיך. אני ארגיש אולי את המיקרופון, אולי אני מדבר יותר מדי קרוב. לא, לא, אני לא חושב שזה הבעיה. טוב, נמשיך. אוקיי, okay, אז אני מדבר כרגע על מלחמת ההתשה נגד צבאות ערב, בעיקר מול מצרים, שהיא החלה זמן קצר לאחר מלחמת ששת הימים. ובכן, התקופה הזאת היא כללית מאופיינת בכך שהמפקד והמייסד המיתולוגי של ענף אחד, סיים לאחר מלחמת ששת הימים שירות של עשרים שנה בחיל המודיעין ופרש לגמלאות והותיר אחריו את הענף עם ממלא מקום, לא הגיע אז מחליף וככה התנהל הענף מספר חודשים, בהם המחליף, שזה היה מפקדי הישיר, רב סרן חיים קורמן, הוא מילא את מקומו של לוץ עד שיגיע ראש ענף, ואכן במאי 1968, שכבר מלחמת ההתשה כבר הייתה על אש קצת יותר גבוהה, הגיע המחליף, סגן אלוף גנדלר זלמן, שהגיע אחר שהוא סיים תפקיד של קמ"ן פיקוד צפון, בו הוא שימש כקמ"ן במלחמת ששת הימים. לפני כן הוא היה בין היתר קמ"ן חטיבה 7, והוא עשה תפקיד של, בדרך כלל של הקצינים במערך הקרבי, לאמור תפקידים של קמ"נות והדרכה לחילופין בבת 15. הוא לא, לא שימש בעבר אה, באיזשהו תפקיד במטה הכללי. אבל זה היה תפקיד שני שלו, של סגן אלוף, ו... וכמובן אחרי ששת הימים זה היה תפקיד מוצלח, בגלל שהסוף של ידוע. אוקיי, כשהוא הגיע למעשה, הענף שינה כיוון מהאווירה הנוקשה שאפיינה את תקופתו של לוץ, שהוא מין סוג של מפקד בצבא הבריטי, לאווירה פלמחאית, סחבקאית, שבו תפיחות שכם זה הדבר המקובל. לג'מקה היה אפילו תפיחת שכם שידועה בכל חיל המודיעין. זה שילוב של לחיצת יד, משיכה אליך בחוזקה עד שאתה נופל על חזהו, ותפיחה עצומה על הכתף. זה נקרא השלום של ג'מקה, מאוד מפורסם, וככה זה התנהל לאו דווקא עם אלופים, גם עם טרשים. זאת לחיצת היד וההיכרות עם ג'מקה. וכיוון שנפתחה אז מלחמת ההתשה, ענף אחד מענף קצת מנומנם ויחסית קטן, למרות שכבר אז הוא היה הענף הכי גדול בחטיבת המחקר, כשלוץ עזב אותו היו בערך כ-25-26 אנשים בשירות סדיר. אבל ברגע נפתחה ההתשה, תוך זמן קצר הענף גדל לכ-70 איש, כלומר הוא שילש את מצבת כוח האדם בגלל המשימות הרבות שהיו לנו במלחמת ההתשה, אבל הבעיה היא שהכוחות, כוח האדם שהגיע לענף לא הגיע מקרב צה"ל, אלא הגיע באמצעות מודעות דרושים בעיתון. הגיעו בדרך כלל אנשים שסיימו איזשהו תואר בדרך כלל בגיאוגרפיה באוניברסיטה וראו שיש מוצעת עבודה מעניינת במודיעין והם הגיעו ושולבו בעבודה בענף אבל למעשה כשהם הגיעו לענף הם היו חסרי כל ניסיון לא רק בעבודת מודיעין שטח אלא בעבודת מודיעין בכלל כולם הגיעו מתפקידים שונים, החל משלישים או לוחמים בכל מיני יחידות שסיימו ש... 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 את הצבא מזמן והחליטו לחזור לצבא עקב המלחמה. עוד מאפיין שהיה לתקופתו של ג'מקה זה חלוקת דרגות ללא הכשרה וחוות דעת מפנקות. בעוד שאצל לוץ, בכדי לקבל סמל, היית צריך להזיע ולהיבחן כל מיני בחינות, ובלי זה אין סמל, אז באווירה החדשה של המפקד הסחבק, אז גם מקבלים סמל רק בגלל שאתה לא עושה בעיות מיוחדות. מה שכן קרה בתקופה, בגלל הלחץ הגדול של ההתשה והדרישה, הגדולה מהענף ליעדים ומטרות וכן הלאה. אז לקראת סוף תקופתו של ג'מקה, לקראת 1970, גויס הטכניון בראשותו של הפרופסור דוד כרמלי, שם הוקם צוות שלמעשה עבד בשביל, עבד בשביל ענף אחד. כלומר, הרעיון היה שמכיוון שאנחנו עוסקים במערכות תשתית חלקן מאוד סבוכות, כמו מערכות דרכים, מערכות השקייה וכל מיני מערכות תשתית שכאלה, מכיוון שבדרך כלל המשרתים בצה"ל, ההשכלה שלהם תואר ראשון, אולי תואר שני, לא הרבה מעבר לזה, הוחלט בסיוע המאוד נמרץ של אלי זעירה, מי שלימים ביום כיפור היה ראש אמ"ן, הוא היה רמ"ח איסוף, הוא עזר לנו מאוד ותמך וגם תקצב ועזר להקים צוות חוקרים בטכניון בראשותו של הפרופסור כרמלי, שהוא יבצע מחקרי עומק, מחקרי יסוד למערכות תשתית בארצות ערב עבור ענף אחד וכמובן עבור צה"ל. לעומת האור והגידול בכוח האדם ו... והטכניון שפתאום מצטרף אלינו כעובד עבורנו, בתקופה הזאת גם קרתה, קרו שתי תופעות שלמעשה הביאו בסופו של יום לתוצאות לא מעודדות, ובהם שני גופי מפתח שהיו בענף אחד והיוו את מקור כוחו בהתשה, והרבה שנים לפני זה, כל השנים מאז יסוד צה"ל, שזה מדור הפענוח, ובהם ראש ענף אחד היה למעשה אחראי על כל צבאות ערב, היערכותם, כמה טנקים יש להם, וכל מיני דברים שכאלה, אז הנושא הזה נלקח ממנו. דרך אגב, עם כוונות מאוד טובות, הכוונות היו, הטובות היו פשוט לעזור למפענחים, לעלות כיתה, וברגע שיש סגן אלוף, אז כמובן שהמפענחים לא יכולים לעלות בדרגה. עשו מהם יחידה ככה שהם יכולים להתקדם בדרגות, אבל בכל מקרה הוציאו אותם מענף אחד, וענף אחד איבד רגל אחת מרכזית מהחיים שלו, זה מדור הפענוח, והרגל השנייה שנכרתה ממנו, זה ענף אחד, הוצא ממנו המדור למבצעים מיוחדים. אני סיפרתי בפגישות הקודמות, שהענף היה, עמד מאחורי כל מיני מבצעים שושואיסטיים של חיל המודיעין, והוחלט עוד פעם, בגלל סיבות טובות וכנות, לקדם את הנושא של המבצעים המיוחדים, להוציא אותם מהענף, להוציא אותם למעשה מחטיבת המחקר, להכפיף אותם ישירות לראשות אמ"ן, בכל מקרה לא בתוך חטיבת המחקר. ועל ידי זה לאפשר כמובן לקדם את היכולות שלהם, אבל זה היה תהליך שכפי שאני אנתח בהמשך, גרם להרס של ענף אחד, העזיבה של שני המדורים, והיא קרתה למעשה בסוף ימיו של ג'מקה כראש ענף, אבל הוא תמך, הוא נגיד אחרת, אני לא יודע אם הוא תמך בהוצאת המדור למבצעים, הוא תמך בהוצאת מדור הפענוח, והוא גם לא התנגד להוצאת המבצעים המיוחדים. אולי מבחינתו זה היה די בצדק, מה שהיה לנו גם ככה, היו לנו ידיים מלאות עבודה, אז מי צריך גם את העול הזה של הפענוח, ואז... עכשיו, זה שאתם הוציאו מאיתנו את מדור הפענוח, זה לא רק שענף אחד יותר... מנותק מצבאות ערב, הוא עוסק אך ורק בשטח, הוא לא עוסק באויבים, אלא זה גרם לעוד נתק. מדור הפענוח, אז, ואני חושב שגם בימינו אלה, היה לו פגישה פעם בשבוע עם הרמטכ"ל למה שנקרא מוג. מוג זה מבצעים וגיחות. ראש ענף אחד מיום הקמת צה"ל ועד... שמדור הפענוח עזב אותנו, היה נפגש אחת לשבוע עם הרמטכ"ל, לפגישה שבהם מסכמים איזה מבצעים יבצע צה"ל באותו שבוע, ואיזה גיחות, וגיחות בדרך כלל זה גם כמבצע מעבר, מעל לשטח... זאת אומרת, כשהוא נפגש, הוא לא לבד נפגש, הוא שולב בקבוצה שלמה. שולב בקבוצה ש... מצומצמת שנקראת, נדמה לי שזה גם קיים גם היום, מוג, מבצעים וגיחות. וזה מאפשר לראש ענף אחד למעשה גישה אחת לשבוע לרמטכ"ל, וכשיש גיחה, לא רק להגיד, אנחנו מבקשים לצלם, אני לא יודע מה, את קונטרה, אלא גם להסביר לו למה קונטרה חשובה, וכמובן הרמטכ"ל צריך להחליט א', אם הוא מעוניין בזה, כמובן הוא לא המחליט הסופי, אם יש גיחה, בדרך כלל זו החלטה של שר ביטחון לראש ממשלה. לטוס מהשטח אויב זה לא החלטה של רמטכ"ל. אבל בכל מקרה, המגע הזה, כל שבוע אצל הרמטכ"ל, ברגע שאין לך פענוח, אז זה הולך למפקד דקת הפענוח, שהוא כמובן המשיך להיפגש עם הרמטכ"ל, אבל ענייני השטח אז לא היו בראש מעייניו. אוקיי, זאת הקדמה קצת על המפקד החדש שליווה אותנו רוב תקופת ההתשה. כמה מילים על עצמי בתקופה הזאתי, מיד אחרי ששת העניינים היו כמובן המון סיורים בסיני, זה כמובן חוויה למי שחוקר כבר ארבע שנים, אז הייתי כבר רב סמל, עם ניסיון של ארבע שנים של מחקר של סיני, אז זאת חוויה להגיע לשטחים שאתה ראית אותם אולי מהאוויר, אולי באמצעות סוכנים, וכל סוף, סוף נפגש איתם, וגם אז הייתה לי איזושהי חוויה מתקנת, בכך שמכיוון שכבשנו אחרי ששת הימים את סיני, ויצא לי שם של איזשהו ידען בנושא תעלת סואץ, אז פיקוד הרום, שהחליט לסייר בשטח הכבוש אחרי המלחמה, ביקש מענף אחד להביא את הרב סמל הזה, שינחה אותם בסיור, שידריך אותם בסיור לתעלת סואץ. אוקיי, okay, אז אני הצטרפתי לצוות של קמ"ן דרום וכל העוזרים שלו, סיירנו בתעלה, ואז אני נתקלתי אה, פעם ראשונה מקרוב בחוויה של הפער הגדול של המידע שיש באגף המודיעין לבין המידע שיש אצל הגייסות. למה אני מתכוון? במהלך הסיור אנחנו הגענו לה, ונעמדנו בשטח מול ישמעאליה, וקצין המודיעין של החטיבה, שהייתה אז מופקדת על ביטחון באזור של מרכז סיני, הוא עמד לפני כמ"ן הפיקוד וסקר את השטח. והוא דיבר על אסמאעיליה, ומדבריו הבנתי שהוא פשוט לא יודע מה שרואות עיניו. אני כמובן תיקנתי אותם ונתתי להם הסבר במה אנחנו נוספים. אבל המפגש הזה של, של הידיעה שלנו במטכ"ל יש ידע רב שלא מונחל ולא מגיע לגייסות, זה הפעם הראשונה שנתקלתי בה מקרוב, ועליי לפחות היא מאוד הרשימה אותי, העלם הזה של פערי המידע העצומים ב... בינינו שם שיושבים למעלה, לבין מה שיודעים בשטח, למעשה לא יודעים כמעט שום דבר על מה שנעשה בטווח של 250 מטר מעבר לתעלה. אז זה סיפור אחד. למה לא עכשיו... יודעים? כי לא מתעניינים, או כי, כי לא מקבלים חומר, או לא, כי לא מקבלים הדרכה? אני חושב שעיקר הבעיה נעוצה בשיטה שהייתה רווחת אז, ואני גם חושב שהיא רווחת היום, של הקמאנים המשוטטים. אם אתה תבדוק את היומן ה... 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 שירות של הקצונה, תראה שבדרך כלל עושים כל תפקיד בדרך כלל שנתיים. גם ג'מקה שהגיע, אז יש לי את הרזומה שלו, לא... הוא לא יהיה מיוחד בכך. כל תפקיד בערך שנתיים. במקרה הזה, שלא דרך אגב, כראש ענף אחד הוא היה ארבע שנים, אבל זה היוצא מן הכלל, המעיד על הכלל. עכשיו, כשאתה נמצא רק, רק שנתיים, אתה לא רואה את עצמך כמין, כשאתה מגיע למקום שזה ביתך השני, אלא איזושהי תחנה שצריך לעבור אותה בשלום, קצת לקרוא כמה ניירות, ונעבור הלאה. הרפרוף הזה, חוסר ההתעמקות, מאוד אופיינית לא לאותו לא קמן, שבמקרה דרך אגב היה בחור טוב, ואני גם הכרתי אותו לאחר מכן, הוא פשוט, זה מה שהוא ידע. לא התעמק, אין הרבה זמן גם להתעמק, רצים מתפקיד לתפקיד. אני מניח שזאת הסיבה העיקרית, החוסר המקצועיות והסגידה לרעיון אדם החדש. וכאן אני מגיע להלם שהיה לי עם הפגישה שלי עם ג'מקה. רגע, אבל הנושא שאמרת, זאת אומרת, אם כמאנים הם כאלה, ואנחנו מגיעים למלחמה, ויש קרב, יש קמ"ן חטיבה, והקמ"ן של החטיבה צריך לתת למח"ט תמונה טובה על נניח החווה הסינית, קרב שאני גם השתתפתי בו, ואם זה נכון מה שאתה אומר, הוא נתן תמונה מאוד מאוד חסרה, והיו עוד הרבה פרטים שהוא לא ידע שאם הוא היה נותן אותם זה היה מועיל. א', אתה צודק מאוד, אנחנו דיברנו רבות, ואולי גם נדבר על החווה הסינית. כשאילנו במטכ"ל היה מידע מפורט על האויב שהיה ערוך בגזרה, אבל הלוחמים שהיו צריכים להסתער ולפרוץ את הדרך אל עבר התעלה, המידע הזה לא היה ברשותם, ולמעשה חלק ניכר מסדרת השיחות הזאת, היא נועדה אולי לתקן את המעוות הזה של חוסר ידע מתמשך. על פני עשרות שנים, זה לא בעיה אישית של כמן כזה רשלן, שאולי במקרה הוא לא יודע, זה בעיה נבנית של אנשים שרצים כנשוכה עמוק בין תפקיד לתפקיד, לא מספיקים ללמוד אותו וישר קופצים לתפקיד הבא, וזה מלווה, ליווה לפחות את צה"ל בתקופה שלי, אני, לפי מה שאני קורא בעיתונות וכן הלאה, זה גם מלווה את צה"ל כיום. וכאן באמת מגיע הסעיף השני שלי. כשאני הגעתי לענף, אז ראש הענף החדש, ג'אמקה, ראיין רי, אותי כמו שהוא ראיין את כל המשרתים בענף. הרעיון היה מאוד קצר, והיה בו למעשה שני מסרים. דקל, אני מאוד מכבד, שמעתי עליך טובות וכן הלאה, אני לא מכיר אותך, הוא היה צפוני, מה שנקרא. אני כל ימיי בזירה המצרית, אז אנחנו... לא נתקענו בעבר זה בזה, אבל הוא אומר, תשמע, אני מתכונן לרענן ולהחליף כאן את כל הצוות בענף, ואני חושב שזה יהיה לטובת צה"ל שאדם כמוך ילך למערך השדה, וכמוך וכמו כל חבריך בענף אחד, אנחנו נביא לכאן דם חדש לענף אחד, ונדאג למה שנקרא, לסדרה שמטאטאים חדשים שיטאטו את האבק שהצטבר על הענף. כך שלמעשה שהגעתי, המפגש הראשון היה, תשמע, אדון דקל, קח תתיק, תתחיל לחפש לך תפקיד, אני מתכונן לחפש לך מחליף, בגלל שאני חושב שזה לטובתך, ובמיוחד לטובת הענף שאני קיבלתי לפקד עליו, אני מעוניין באנשים חדשים, רעננים וכן הלאה. עכשיו, הבשורה הזאת לא הייתה מכוונת רק אליי בגלל איזושהי דעה רעה עליי. כל הוותיקים שהיו בענף התבשרו פחות או יותר באותה בשורה. חבר'ה לך, לאט לאט תתחילו לחפש תפקידים, אני מתכונן לעשות כאן מהפכה. זה מה שנקרא רענון השורות. אוקיי. אז זה... הפגישה הראשונה והרעיון עם ג'מקה, אבל קרה עוד משהו שמבחינתי וגם מבחינת אמ"ן היה בו חידוש מרענן. אני סיפרתי בפגישות הקודמות שאחרי מלחמת קדש, עד ששת הימים למעשה צה"ל לא צילם את סיני, בגלל שמדינת ישראל התחייבה בפני האמריקאים שאנחנו לא נצלם אז סיני, ואמריקאים ידאגו שסיני פחות או יותר יהיה מפורז. זה בערך הרוח ההסכם, זה לא היה הסכם כתוב, כך שקשה לדעת מה בדיוק סוכם בין הצדדים. אבל אנחנו לא צילמנו, וחיינו עשר שנים ללא תצא. באופן גס, היה פה ושם קצת צילומים לצרכים מיוחדים, מה שנקרא, אבל בדרך כלל לא, לא באמת שמרנו על ה... סיפור הזה. ואני, בגלל שלא היה תעצה, אז חיל המודיעין פיתח יכולות אחרות. בעיקר הוא פיתח מאוד את ההאזנה. ההאזנה שהייתה גוף יחסית קטן, או נגיד שווה מעמד לענף אחד, לפתע פתא פתאום צמח, אם ענף אחד גדל פי שלוש, אז אני לא יודע כמה ההאזנה גדלה, אבל בוודאי מבחינת החשיבות, מפקד האזנה בסוף נדמה לי היה תת-אלוף או משהו. מה זה האזנה? 848? כן, 848, 8200. בזמני קראו לזה 5.4, 515. אבל זה לא משנה, זה שמות שונים ליכולות של צבירת מידע אלקטרוני. לא מהעיניים, אלא מהאוזניים. מה שהאוזניים שומעות. אבל מה שקרה אחרי מלחמת ש... ששת הימים, שלפתע נפתחו השמיים. לפתע יש צילומים, אין כבר יותר הסדרים עם אמריקאים, אחרי שהמצרים הבוגדניים הפרו ורמסו ברגל גסה את ההסכמות עם אמריקאים, והכניסו צבא לסיני, וסגרו את השייט בתעלה, ואיכשהו דאגו לגירוש האו"ם, וכל הדברים ש... שבגללם החלה מלחמת ששת הימים. אז יש שמיים פתוחים, ובאמת צה"ל צילם, לפחות בהתחלת התשעה, את מצרים לאורך, לרוחב ובאלכסון. וברגע שיש את ההצעה, אז יש, כמובן יש המון עבודה, מה עוד שזה עשר שנים שמצרים לא צולמה, אז בוודאי שיש עבודה לגשר על כל הפער האדיר הזה שנוצר עקב חוסר מידע. אז... ואז פותח נושא שנקרא דור חידושי שטח. דור חידושי שטח בא למעשה לבשר לדרג העובד בצה"ל, זה לא, לא מיועד למפקדים או לאגם או לכן הלאה, זה רק לדרגי העבודה. כל מיני תגליות בתחום מודיעין השטח, שאמורים לסייע ליתר הגופים בחיל המודיעין, לעשות את עבודתם. לדוגמה, סתם, אם אנחנו מגלים באזור קהיר שבונים מחנה גדול, ואנחנו משערים שזה מחנה לדיוויזיה, עקב גודלו וכמות המבנים וכן הלאה, זה נושא שאמור מאוד לעניין את הענף המצרי. לדעת, הנה, באיזשהו מקום במצרים מתכננים הקמת דיוויזיה נוספת. כלומר, הרעיון הוא לדווח לרוחב, לדרגי העבודה, את מה שמתחדש, לא רק דיווחים טכניים, אלא גם עם הערכות, עם השערות, מכיוון שזה מיועד מי לדרגי העבודה, אתה יכול להיות יותר, פחות זהיר בלשונך, בגלל שזה, אתה לא גורם לזה תבהלה בעולם, והחידוש שהיה, לא חידוש שהיה שטח, שהוא לא רק היה מבוסס על טסה, היה מבוסס על כל מה שיש בשטח, אם זה עיתונות, אם זה מקורות, השערות וכן הלאה. כל מה שידענו שעומד להתפתח, וחשבנו שיש בזה חשיבות שגם אחרים ידעו, אז פשוט דיווחנו את זה. דוח כזה לא היה קיים בעבר, וזה איזשהו חידוש ברמת העבודה. עכשיו, במהלך מלחמת ההתשה, מפת המודיעין שאני פיתחתי, הוכיחה כעצמה קהילה, והשאלה שבזמנו העלה לוץ, האם זה יעיל, קיבלה תשובה חד משמעית, בהחלט כן. בעזרת מפת המודיעין, אפשר לנו במהלך ההתשה לספק מידע על מאות יעדים בלוחות זמנים קצרים. בדרך כלל בהתשה העסק עבד מהר מאוד. כל פעם המפקדים היו חוזרים איזה דיון, אצל מאגר מבצעים, רוצים מטרות באזור קהיר אך לא צבאיות, וכל זה לדיון בעוד שעתיים. וכל מיני דברים כאלה שאתה צריך להיות מאוד זריז, ואתה לא יכול לסמוך רק על הזיכרון שלך. מה שקרה בתקופה הזאת מבחינה ארגונית, בגלל העומס שנוצר על חטיבת המחקר באמ"ן, חטיבת המחקר, קרה בתהליך שהוא שונה מיחידות אחרות, ובו לראש מחלקת המחקר, או ראש חטיבת המחקר, שהיה לו תמיד סגן, נוסף עוד תפקיד של סגן. בדרך כלל למפגד יש בדרך כלל סגן אחד. אבל הפעם, בגלל המצב המיוחד של ההתשה והעומס, הביאו לרמ"ח מחקר אריה שלו עוד סגן, בתחילה העוזר הזה היה רק לענייני ארגון, כלומר להוריד ממנו מהראש את כל הכוח הדם, האפסנאות וכל הדברים כאלה, אבל עד מהרה, ממש תוך זמן קצר, העוזר הזה למעשה הפך ל... לעוזר לארגון ולמבצעים, שלמעשה היו צריכים להפוך את זה. היה עוזר למבצעים ולארגון, כלומר הוא ראה את ה... עיסוק במבצעים כדבר העיקרי, ו... ובגלל התהליך הזה של רמ"ח מחקר, יש לו עוזר שמטפל בכל גלגול המבצעים האינסופי עם אגם מבצעים, הישיבות, בכל דרגי המטה, זה גרם לכמה דברים. א', ענף אחד פונק, ואני כבר אמרתי גידול במאות אחוזים בכוח אדם, וגם באמצעים, נבנה לנו מבנה ארבע קומות, שפע שפע של אמצעים בלי סוף, וכוח אדם כבר דיברנו על זה. אבל ראש מחלקת מחקר אישית איבד את העניין במתרחש בענף השטח, כלומר שענף השטח היה קשור בדרך כלל לנושא המבצעים, וכיוון שלנושא המבצעים היה לו עוזר מיוחד, אז רמ"ח מחקר אישית הפסיק להתעניין בנושא השטח, היעדים בכלל ובנושא המטרות בפרט. אני רוצה להמחיש את זה, רמ"ח מחקר שימש כרמ"ח מחקר מששת ש... הימים עד אחרי יום כיפור, זה אריה שלו. הוא שירת בערך שבע שנים כרמ"ח מחקר. אני מעולם לא נפגשתי בו באיזשהו דיון מקצועי. היינו נפגשים בהרמת כוסית לראש השנה, או כל מיני, לא יודע מה, היי ביי כזה, אבל אני מעולם לא הייתי באף דיון אצלו. הייתי כמובן בעשרות רבות של דיונים אצל העוזר שלו למבצעים. אבל ברגע שהוקם העניין הזה שיש לו עוזר למבצעים, זה למעשה גרם לנתק של רמ"ח מחקר מהמתרחש בשטח בכלל ומנושא המטרות בפרט. אז כפי שאמרתי, כוח האדם גדל מאוד בתקופה הזאת, ורק במדור המצרי הוא מנה 18 איש, ולמעשה המדור התנהל כמו ענף, למרות שבתקן זה היה מדור, כלומר, המפקד שלו הוא רב סרן, אבל בתוך המדור שירתו בשירות קבע עוד שני רבי סרנים. כלומר, זה היה מדור עם שלושה רבי סרנים על הכתף, מה שנקרא, שמשרתים בקבע בתוך מדור. אני, שהייתי סרן, אז אמנם סרן זה אה, תפקיד הוא ראש חוליה, אבל אני הרגשתי לפחות כמו ראש מדור, היה לי קשר ישיר באינטרקום עם עוזר רמ"ח מחקר למבצעים. כלומר, התנהלתי בערך לפחות כמו ראש מדור, אם לא, אם לא יותר מעל uh, לזה. מבחינה אישית, אני, כפי שאמרתי, הייתי נגד ורציתי להיות קצין, uh, אבל uh, היה לי בעיות uh, של פרופיל רפואי נמוך, אבל אז uh, פורסם שיש קורסי קצינים לרס"ר. ואז אמרתי, או, oh, זה יפה, אני אז כבר הייתי כבר רס"ר, ב-1968 קיבלתי רס"ר. אמרתי, זאת, זאת דרך להגיע לקצונה בקורס שיחסית הוא קל, בהתאם ליכולות הרפואיות שלי. ויצאתי באמת למבדקים, אבל כש... ועברתי את היום הראשון במבדקים, ואז קראו לי למשרד של המבדקים. אמרו לי, רגע אחד, אתה רוצה לצאת לקורס קצינים לרס"רים? אני אומר, כן, בשביל זה באתי למבדקים, אבל אתה פרופיל 45, ואנחנו בקורס קסינים לרס"רים, זה רק מעל פרופיל 67. אז אתה הגעת לכאן בטעות, ותחזור בבקשה ליחידה שלך. לאור העובדה שהניסיון הזה והדרך לקבל קסונה באמצעות קורס קצינים לרס"רים נכשלה, אני ביקשתי לצאת לקורס קמאנים, זה קורס סיני מודיעין שלמעשה הוא הכשרה חילית לאלה שסיימו קורס קצינים ולקראת קבלת הדרגת הקצונה הם עוברים מה שנקרא השלמה חילית, זה הקורס הקמאנים ואמרתי, כבר שאני הולך להמשיך להיות בקבע, אז כדאי שתהיה לי לפחות השכלה של קסין בפועל ואני ביקשתי לצאת לקורס קמאנים שהיה מיועד לקסינים כמובן וזה צלח בנובמבר 70', אני אדבר על זה קצת בהמשך. מי שרוצה ללמוד קצת יותר על חטיבת המחקר באגף המודיעין ועל הענף לחקר התשתיות, נמצא, נמצא זאת בספרי, מודיעין תלוש מהקרקע, הצלחה וכישלון בעבודת המודיעין הגיאוגרפי. אני גם עוסק במה שקורה במצרים כיום, ויש לי שני אתרים, אתר אינטרנט וערוץ יוטיוב, יש שפע של מאמרים שלי ושל אחרים בנושא, גם היסטוריה, אבל גם מה שמתרחש כיום, בעיקר במצרים. תודה על הצפייה.